שלום חברים, הפעם נדבר על שתי דרכים איך בן אדם יכול להסתכל, לתפוס נושאים שנראים לו שלא מעניינים אותו. מה הכוונה? לדוגמה, אתה רואה בטלוויזיה תוכנית בישול ונגיד שלא מעניין אותך לבשל, או לדוגמה נגיד אתה רואה וידאו שלי שאני מסביר למישהו על איך להתקבל בעבודה אם אין לו ניסיון מקצועי, ואתה לא מתראיין, אתה בכלל בעל עסק, זה לא קשור אליך נגיד, נניח. יש כמה דרכים להסתכל על הנושא הזה, על תוכן, על מידע שכביכול לא נוגע אליך. דרך אחת אומרת שבן אדם יכול להסתכל על הדברים כעל משהו פונקציונלי. מה הכוונה פונקציונלי? זאת אומרת, האם אני יכול להשתמש בזה או לא? אם עכשיו יש איזה מישהו מלמד איך לבנות בניין, מה זה קשור אליך? אתה בונה בניין? לא, מישהו מסביר לך איך לחתוך, איך לקלף אננס. זה קשור אליך? אתה מקלף אננס? לא, מה עניינך? ולכן, אם אתה מסתכל על דברים בצורה פונקציונלית, אז אתה אומר, מה אני צריך? זה נוגע אליי, אני אסתכל. מה שלא, לא מעניין אותי. לא רוצה ללמוד את זה, זה בזבוז זמן אפילו. אתה מבזבז את הזמן. מה עכשיו אכפת לך איך אומרים בטורקית סבתא? מישהו עכשיו מלמד איך אומרים בטורקית סבתא. אתה דובר טורקית? לא. אתה מתכן לדבר טורקית. מה יצא לך מזה שתדע איך אומרים בטורקית סבתא? לא יצא לך כלום. לכן במובן מסוים, כאשר בן אדם יכול לעשות סלקציה, להגיד, התוכן הזה, המידע הזה לא מעניין אותי, המידע הזה כן מעניין אותי, לפי הפונקציונליות שלו. אבל יש עוד דרך להסתכל על העניין. אפשר לחלק את סוגי המידע שלא מעניינים אותך, גם אלה שכן מעניינים אותך, אבל בוא נחלק את אלה שלא מעניינים אותך לשני חלקים. את המידע שלא מעניין אותך, שלא רלוונטי אליך באופן עשיר, אפשר לחלק אותו לשני חלקים. חלק אחד זה דברים שעובדים על ידע, חלק שני זה דברים שעובדים על היגיון, וחלק שלישי זה גם וגם. מה הכוונה? נגיד שעכשיו אתה רואה מישהו שמלמד איך אומרים בטורקית סבתא. עכשיו אתה תלמד ואתה תדע איך אומרים בטורקית סבתא. עכשיו ההבנה איך אומרים בטורקית סבתא, האם ההבנה הזאת היא תלויה בהיגיון או שהיא תלויה בידע? בזיכרון, בידע? היא תלויה בזיכרון, בידע, היא לא תלויה בהיגיון. אין היגיון, אין היגיון בכך שבטורקית סבתא אומרים משהו מסוים. אין בזה היגיון, זה ככה אומרים. אם עכשיו אתה נגיד לומד סינית, אין בזה היגיון. אם נגיד עכשיו אתה רואה תוכנית שמסבירה על פרחים, על שמות של פרחים, אומרים לך, הנה זה הפרחים, זה השמות שלהם. או נגיד שאומרים לך, עכשיו אנחנו נלמד אותך, הפרח הזה, איפה הוא פורח. בוא נתאר לך עובדות, נספר לך הפרח הזה, איפה הוא פורח, באיזה שנה גילו אותו, מה קרה, מה פה, מה שם. זה סיפור שהוא תלוי בידע. אין בו איזה היגיון, כי באותה מידה גם יכול להיות סיפור אחר, וזה היה נשמע הגיוני באותה מידה. זאת אומרת, אם מספרים לך, הפרח הזה קוראים לו פרח האירוסים, והוא גדל כאשר יורד גשמים. זה נשמע לך הגיוני? הגיוני. ואם אומרים לך על אותו פרח, שהפרח הזה קוראים לו פרח משהו אחר, והוא גדל כאשר הכבישים הולכים עליו. זה הגיוני? הגיוני. ולכן זה מידע שאין בו היגיון, זה מידע שהוא רק ידע כללי. ומידע כזה לדוגמה, אם הוא לא רלוונטי אליך ואתה תתעסק בו, במובן מסוים אתה מבזבז את הזמן שלך. אבל יש מידע שאומנם הוא לא קשור אליך באופן ישיר, אבל הוא מידע שמבוסס על היגיון. לדוגמה, נגיד אם לקוח שואל אותך, אתן עכשיו דוגמה, נגיד ככה, אם לקוח שואל אותך כמה זה עולה, והמוצר שלך עולה 100 שקלים, והוא דובר אנגלית, והוא שואל אותך, How much? כמה זה עולה נגיד? מה אתה צריך לענות לו? ואז אני אומר לך, אתה צריך להגיד לו 100 שקלים, אוקיי? עולה 100 שקלים. המידע הזה הוא לא מידע מבוסס היגיון, הוא מידע שמבוסס ידע כללי. זה מה שהוא שאל, זה מה שאתה צריך לענות. אין בזה היגיון, התשובה הזאת היא אקראית לחלוטין. באותה מידה יכולה להיות תשובה אחרת שאתה נשמעת היגיונית באותה מידה. אבל אם נגיד אתה שואל שאלה אחרת, נגיד לקוח אומר לי שהמוצר הזה יקר לי, איך אני צריך לענות לו? ואז נותנים לך תשובה, תקשיב, כאשר לקוח אומר שיקר לו, צריך לענות לו ככה וככה וככה וככה. התשובה הזאת היא לא מבוססת על ידע, היא מבוססת על היגיון, על הבנה של איך המוח חושב,
איך הלקוח חושב, איך התת מודע חושב, מה המשמעות של תשובה כזאת, מה המשמעות של תשובה כזאת, זה תשובות שמבוססות על היגיון. כאשר בן אדם שואל שאלה, אם אני ברעיון עבודה והבוס שלי שואל אותי איזו שאלה שאין לי תשובה, מה אני צריך לעשות? התשובה לשאלה הזאת היא מבוססת על היגיון, היא לא מבוססת על ידע. וכאשר אתה רואה תכנים, לומד דברים שמבוססים על היגיון, אתה מפתח את ההיגיון שלך, זה כמו תרגילי חשיבה. נגיד שאתה רואה, מלמדים אותך איך בונים בניין, איך עושים מלט. אתה לומד, יש בזה זה ידע או היגיון, אז זה ידע, כי באותה מידה יכלו להגיד לך, אל תשים את החומר הזה, תשים את החומר הזה, נכון? זה החלק של הידע, ולכן במובן מסוים, מה זה מעניין אותך בכלל? מה אכפת לך איך שמים, איך עושים בטון? מה זה מעניין? אבל יכול להיות שמראים לך סרטון שהוא לא מסביר לך איזה חומרים צריך לעשות בשביל להרבב בטון, כי זה ידע, זה מידע אקראי, באותה מידה יכול גם להיות חומר אחר, אלא מראים לך נגיד דרכים יצירתיות איך להרבב את הבטון. אומרים לך, תראה, יש 10 דרכים איך להרבב את הבטון. אפשר להרבב אותו ככה, אפשר להרבב ככה, אפשר להרבב ככה. נגיד מלמדים אותך איך לקלף אננס. אז איך לקלף אננס, התשובה לשאלה איך לקלף אננס, נגיד שחלק ממנה זה תלוי בידע, כי אתה צריך לדעת איך בנוי האננס, אבל חלק ממנה זה בנוי בהיגיון, כי יש הרבה מאוד דרכים לקלף אננס, יש פה איזה היגיון. אם אתה תקלף ככה, יהיה יתרונות כאלה, אם תקלף ככה, יהיה חסרונות כאלה. יש יתרון, יש היגיון בתשובה, התשובה מבוססת על היגיון, מבוססת על חשיבה. וברגע שאתה צורך מידע שמבוסס על היגיון, ואתה מנסה גם להבין את השכל שלו, למה באמת מקלפים ככה, מה קורה אם הייתי מקלף אחרת, מה היתרונות של השיטת קילוף הזאת, עכשיו מישהו קילף אננס בצורה מסוימת, אתה אומר, רגע, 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 אני חשבתי שמקלפים אננס ככה, הוא אמר מקלפים אננס ככה, אוקיי, מה היתרונות של השיטה שלו על השיטה שלי, מה החסרונות, מה עדיף, אתה מנתח את זה, אז אתה בעצם מפתח את השכל שלך מללמוד איך מקלפים אננס. נגיד שמישהו מסביר לך נגיד על פרחים, והוא מלמד אותך נגיד שיטה לשזור פרחים, איך לעשות זר של פרחים. עכשיו הדרך איך לעשות את הזר של הפרחים היא מבוססת על היגיון, כי יש פה חידת היגיון, איך אני יכול לשזור את הפרחים בלי שהם יתפרקו, זה שאלה של היגיון, זה לא שאלה של ידע. עכשיו נגיד שחלק מהתשובה מבוסס על ידע, כי אתה צריך לדעת שפרחים נגיד יכולים להיחתך בגבעולים, זה ידע. אבל בהנחה שאתה יודע את זה, איך עכשיו תפתור את השאלה הזאת? זה שאלת היגיון. ולכן חברים, אני אומר שוב, אפשר להסתכל על החיים כעל משעממים ואפורים, ולהגיד מה שלא קשור אליי לא מעניין אותי, אבל אפשר להבין שחלק גדול מהדברים שקורים סביבך, סביבכם, זה דברים של היגיון. ולכן שווה להתעניין, שווה לנסות להבין מה ההיגיון, למה הוא עושה את זה ככה והוא עושה את זה ככה. נגיד, בוא ניתן עוד פעם דוגמה, נגיד בן אדם, נגיד צובע את התקרה. יש 100 שיטות איך לצבוע את התקרה, 100 שיטות שונות. אחד יצבע ככה ואחד יצבע ככה ואחד יעשה ככה ואחד יעשה ככה. יש בזה היגיון, למה זה עשה ככה והוא עשה ככה, מה היתרונות של זה, יש בזה היגיון. ובקיצור אפשר להסתכל על הכל כעל תרגילי חשיבה, מיומנויות חשיבה, פיתוח החשיבה, דברים כאלה. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך למצוא עניין בכל דבר, איך לפתח את השכל בכל דבר, איך להסתכל על השכל שיש בכל דבר. ותזכרו, בהקשר הספציפי של דברים שאני מסביר, 99.9999% מהדברים שאני מדבר עליהם זה דברים שקשורים להיגיון. גם אם אני מדבר על נושא שנראה לא קשור אליכם, אבל המידע הוא מידע של היגיון, זה לא מידע של זיכרון או מידע ידע כללי. זה לא, בוא נספר לכם מה ככה וככה. זה לא סיפורים, זה עניין של היגיון. עכשיו אני, מאיפה אני בכלל יודע, מאיפה אני מבין בהרבה תחומים? למרות שיש כאלה שאולי יגידו שאני לא מבין שום דבר בשום תחום, אבל בוא נניח שזה נראה כאילו אני מבין בכל מיני תחומים. מאיפה אני מבין בתחומים? מאיפה אני יודע מה לעשות עם זה ומה לעשות? מאיפה אני יודע?
התשובה היא שזה עניין של היגיון. אני ניגש לדברים בצורה הגיונית, בהיגיון מה שנראה לי היגיון. זאת אומרת, יש איזו בעיה, אני מנתח את זה בצורה מסוימת ומביא פתרון. ההבנה שלי היא תלויה בהיגיון. ולכן רוב ככל 99.99% מהמידע שאני מעביר הוא מידע תלוי היגיון. לא תלוי זיכרון ולא תלוי ידע כללי. ולכן שווה להתעניין בכל התחומים. וכמו שאמרתי, מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר ולראות איך לפתח את השכל מכל דבר ולקבל מידע נוסף ותחשבו בהיגיון ושיהיה בהצלחה.